בעזרת השם נמשיך תורה עם ב' ונראה גם את הקשר של זה קצת לפרשיות השבוע. בתורה עם ב' התחלנו את זה לפני שבועיים. נגיד בקצרה, נחזור בקצרה מה שלמדנו בשבוע שעבר. זה אחד הנקודות הכי עמוקות שרבנו דיבר עליהם וגילה עליהם. תורה עם ב' חלק שני, איה עשה לעולה, איה מקום כבודו. ורבנו אומר, את הלשון הזאת, שורש הבריאה זה הכבוד, כבוד השם זה שורש הבריאה. ושבוע שבוע דיברנו מה הלשון הזאת, מה רבנו מתכוון שהוא אומר שורש הבריאה זה כבוד השם. בספרי הקבלה והחסידות שורש זה סיבת הדבר, זה המשמעות הלשונית של המילה שורש. זאת אומרת סיבת הבריאה זה כבוד השם. מה הכוונה? שאנחנו בעולם הזה, באמת כל הנבראים, גם המלאכים, גם החיות, גם הגויים, אבל כמובן שעיקר העבודה והתפקיד זה מוטל עלינו, על עם ישראל, זה לגלות את כבוד השם בתוך מציאות של העולם הזה, והעולם הזה זה הסתרה, זה העלמה, לכן עולם זה מלשון העלמה וההסתרה. אז רבנו אומר שיש 10 מאמרות שבהם נברא העולם, וה10 מאמרות זה כידוע שזה גם כנגד ה10 ספירות, 10 מידות ודרכים רוחניות שבהם נברא העולם. המשמעות לגבינו של הדבר הזה, של 10 מאמרות, המשמעות לגבינו זה שיש מצבים שונים בעולם הזה ומידות שונות ורוחניות שונה בתוך העולם הזה, ואנחנו יורדים לתוך המציאות הזאת, ובכל מקום יש הסתרה, יש העלמה, ועל ידי שאנחנו משתדלים ומתאמצים אז אנחנו יכולים לגלות את הקדוש ברוך הוא בתוך העלמה וההסתרה. לדוגמה, יש את העניין של חסדים, אז ברגע שאדם עושה חסד, גם כשלא מתחשק לו לעשות חסד, אבל הוא עושה חסד, למה הוא עושה חסד? כי הקדוש ברוך הוא ציווה עליו, וכגון הוא רואה עני ונותן לו צדקה. אז לאו דווקא שבהכרח, עכשיו הוא היה רוצה לתת צדקה, אבל מוטל עליו מצוות השם, אז הוא עושה את זה. בזה הוא מגלה את כבוד השם. גבורה, כאשר הוא נלחם, הוא מתגבר כנגד היצרה, או כנגד אויבים של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שלמעשה, הגילוי של כבוד השם זה שאנחנו זוכים במחשבה שלנו לקבל על עצמנו עול מלכות שמיים, יש בורא לעולם והקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, אז זה אנחנו מבינים בשכל, ולאחר מכן אנחנו מתחילים להתנהג ולחיות על פי זה גם כשזה קשה לנו, לא תמיד נוח לנו לעשות מה שהתורה מצווה עלינו, אבל אנחנו בכל זאת עושים את זה, אז כל זה נקרא כבוד השם, זה נקרא גילוי כבוד השם, הבחינה הזאת. זאת אומרת, כשאדם מקשר את הרצון, מחשבה, דיבור וההרגשה והמעשה למה שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו, בזה אנחנו מגלים את כבודו, כי כך הוא רוצה. והגמרא אומרת, חז"ל אומרים, רצונו זהו כבודו. חז"ל מדברים על האדם, אבל הוא הדין לגבי הקדוש ברוך הוא. רצונו של הקדוש ברוך הוא זה כבודו. וכשאנחנו עושים את רצונו, בזה אנחנו מגלים את כבודו. והעשר מאמרות, זה למעשה, העשר מתחלקים לאין סוף פרטים. כאשר כל אדם, כל נשמה, מששת ימי בראשית, יש לה תפקיד מיוחד, מתי היא תבוא לעולם, לאיזה מציאות היא תבוא לעולם, איזה סוג של הסתרה היא תעבור, איזה ניסיונות, וממילא גם הקדוש ברוך הוא נותן לה את הכלים, כלומר לנו, לכל אחד מאיתנו, הקדוש ברוך הוא נותן את הכלים שנוכל לגלות את כבודו. זה נקרא 10 מאמרות שבהם נברא העולם. רבנו מביא, ודיברנו על זה קצת בשבוע שעבר, שאנחנו שמענו שבעשר מאמרות נברא העולם, הכוונה 10 פעמים ויומר, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור, ויאמר אלוקים יהי רקיע בתוך המים, וכן הלאה, אז אנחנו בדרך כלל מאמינים לחז"ל, נכון? איך אמרו לנו 10 מאמרות? מאמינים, מה? נתחיל לספור, אבל חז"ל לא התעצלו וספרו, וחז"ל אמרו, אבל כתוב 9 פעמים ויומר, לא כתוב 10 פעמים ויומר. אז זה קושייה, אז למה המשנה בהתחלה אומרת 10 ב-10 מאמרות? מתרצת המשנה בראשית מאמר סתום. תספור את המאמר כאחד, את המאמר הראשון, את הראשון במאמרות, תרשום את המילה, תספור גם את בראשית מאמר סתום. ורבנו מגלה שבראשית מאמר סתום זה סוד מאוד גדול, הוא נקרא, אם אנחנו מסתכלים בדרך הספירות, אז זה ספירת הכתר, הבראשית זה נקרא ספירת הכתר, ומתחתיה מתחיל חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת וכן הלאה. היסוד והכלל,
אנחנו הרי לא מבינים בספירות, אין לנו מושגים בספירות. רק כמה נקודות אנחנו יכולים כן להבין בעניין של הספירות. יש הבדל גדול בין הנהגה והאור של ספירת הכתר לבין ההנהגה של שאר המאמרות. ולכן חז"ל קראו לזה בראשית מאמר סתום. שמה? הוא סתום מהבנה. זאת אומרת, כאשר מתגלית בעולם ההנהגה של בראשית מאמר סתום של הכתר, וזה יכול להיות אצל האדם באופן פרטי בחיים שלו. פתאום יש לו איזו הנהגה שהוא לא מבין. הוא לא מבין למה הדברים האלה קורים. קורים כל מיני מצבים והוא לא יכול... הוא מנסה להבין את זה. הוא לא יכול להבין. אתה לא יכול להבין, זה בראשית מאמר סתום. זאת אומרת, זה הנהגה מצד הכתר. כל הנהגה שברגע שאנחנו לא מבינים אותה, זה נקרא בראשית מאמר סתום. ויש את זה בכלל ובפרט ובפרטי פרטות. מה הכוונה? לפעמים האדם בעצמו, לא קשור עכשיו למצב הכללי, פתאום האדם עובר איזה מצב של בראשית מאמר סתום. הוא מגיע להנהגה, הוא לא מבין את המהות של ההנהגה. הוא לא מבין למה זה קורה הדבר הזה. לפעמים זה קורה רק בדברים פרטיים בתוך היום. קורה לו איזה דבר מסוים בתוך היום שהאדם לא מבין למה זה קרה לי הדבר הזה. החז"ל מכנים את זה גם בחינה שנקראת נורא עלילה על בני אדם. ברגע שאנחנו מבינים את הסיבה ולמה זה קורה, מיד זה ירד למאמרות הנגלים. זאת אומרת, פה אנחנו מתחילים. לכן המאמר הראשון, זה אמרנו, זה בראשית מאמר סתום. מה זה המאמר השני? ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. מה זה האור הזה שנהיה? זה אור הדעת והחוכמה. זה נפתח הבנה לגבי העניין. לכן גם בספרי הקבלה כתוב שכל ספירה יש לה ניקוד. הניקוד של ספירת הכתר זה קמץ. למה זה קמץ? זה קמוץ. קמוץ זה שהיד קמוצה, היד סוגרת משהו, מסתירה משהו. לכן הספירה הזאת נרמזת במילה בניקוד של קמץ, להגיד לנו שזה קמוץ ונעלם מאיתנו. מיד אחרי זה מתחיל להתגלות. אז מה הספירה מתחת היה? זה חוכמה. מה זה הניקוד של חוכמה? פתח, שזה נפתח, כמו שאדם פותח את היד, היד קמוצה הוא פותח אותה, וזה מרמז על העניין שפתאום מתגלית ההבנה. אז המושג הזה בראשית מאמר סתום, זאת אומרת שיש פה הנהגה, היא נסתרת מהבנתנו ומהשגתנו. כמו שזה יכול להיות על האדם, יש גם בחינה שקורית באופן כללי על עם ישראל. יש זמנים ויש מצבים שקורה לעם ישראל באופן כללי, מצבים שאנחנו לא מבינים מה רוצים מאיתנו. זה נקרא נורא לעילה על בני אדם. לא מבינים מה רוצים. ואחד הניסיונות שלנו תמיד זה לקבל שיש כזאת הנהגה. כי האדם מטבעו רוצה להבין ולדעת מה קורה פה. זה מכיוון שזה כוח שהקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו, ברא בתוכנו, כוח החוכמה וההבנה. אנחנו מאוד רוצים. כמו שרבנו כותב בתורה הראשונה, השכל מאיר לאדם אור גדול בכל דרכיו. אדם רוצה להבין, כל אחד באופן טבעי הוא רוצה להבין מה קורה פה, מי נגד מי, מה הולך פה ולמה קורים הדברים. לכן אחד הדברים הקשים בהנהגה של בראשית מאמר סתום זה שההנהגה סתומה וחסרת הבנה, חסרת הבנה לאדם. אז הנקודה הזאת של הכתר, שזה הנהגה נסתרת, זה אנחנו רואים אפילו למשה רבנו היה דברים נסתרים. אפילו למשה רבנו היו דברים שהוא לא הבין. כמו שהגמרא במסכת מנחות מספרת שהוא ראה את גדולתו של רבי עקיבא, ואחר כך ראה את מיטתו, שסורגים את גופו במסרקות של ברזל. אפילו משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, איך זה יכול להיות? זו תורה וזו שכרה. איך זה יכול להיות שההנהגה כזאת, כזה מסירות נפש וכזה גדולה בתורה, איך הוא יעבור מיטה כזאת? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? שתוק ככה לה במחשבה. מה הכוונה ככה לה במחשבה? יש איזה כמה תירוצים ופירושים מה הקדוש ברוך הוא אמר לו. אבל הפירוש הראשון זה בא מהנהגת הכתר, אתה לא יכול להבין את זה. יש דברים שגם אתה, אפילו משה רבנו, גם אתה גדול הנביאים והחכמים, גם אתה לא יכול להבין את זה. זה כי הנהגת הכתר יש בה בחינה שבעולם הזה יש דברים שאנחנו לא יכולים להבין. דוגמה נוספת זה שלמעשה רש"י כותב את זה בפרשת וזאת הברכה. תודה רבה. רש"י כותב בפרשת וזאת הברכה, ולוי אמר, איש חסידיך, תומך עבורך לאיש חסידיך, ניסיתו על מי מריבה. רש"י כותב שמה, מה זה ניסיתו על מי מריבה? את מי הוא ניסה? את לוי. אז רש"י אומר שני פירושים, שם בסוף החומש, בפרשת וזאת הברכה. אז רש"י אומר, הפירוש השני אומר,
למה אהרון ומשה לא נכנסו לארץ? מה זאת אומרת למה? לסיטול, מי מריבה? מי מריבה? אז הסיפור של באר מרים. אז רש"י אומר שם, בסדר, מי יקע בסלע? או מי? יש מחלוקת, מה בדיוק הייתה הטעות כביכול של משה בעניין של באר מרים. יש אומרים, רש"י סובר, שעצם העובדה שמשה אמר לעם ישראל שימון האמורים, והאמורים זה מילה קשה, על זה הוא נענש. ויש כאלה שאומרים, זה שהוא יקע בסלע. זה מחלוקת בין המפרשים. יש 16 תירוצים שונים, פירושים שונים, בעצם מה הייתה הטעות של משה בסלע. אז רש"י אומר שבגלל שהוא אמר שימון האמורים, ומורים זה מילה קשה, זה שוטים, סרבנים, אז לא ראוי שמשה ידבר כך לעם ישראל, בגלל זה הוא נענש לא להיכנס לארץ. איך שלא יהיה, שיהיה התירוץ אשר יהיה, אומר, רש"י כותב את זה בפרשת עושה ברכה, אז מי טעה? מי בעצם עשה את הטעות? לא משנה מה הטעות, מי עשה את זה? משה. אומר רש"י, אז למה אהרון לא נכנס לארץ? בגלל שהוא עמד לידו. מה זה, היה עונש קבוצתי? רש"י כותב שם, למה אהרון לא נכנס לארץ? אנחנו לא יודעים, נורא עלילה על בני אדם. ככה רש"י כותב בפרשת וזאת הברכה. זה דוגמה להנהגה שיש, הנהגה שאנחנו לא מבינים אותה. פה בתורה הזאת, רבנו, הולך בעוד פירוש, עוד דרך לראות. מכיוון שזה, כל דבר שקשור לספירות ולדברים הרוחניים, באמת יש הרבה פירושים. זה לא פירוש אחד. מכיוון שהספירות הן שורש הבריאה, לכן נוכל להסתכל עליהן בהרבה דרכים. פה בתורה הזאת רבנו אומר פה עוד נקודה אחת. רבנו אומר, הוא שואל שאלה. אומר, המאמרות שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בעצם הם נועדו לגלות את כבוד השם. ואז רבנו שואל את השאלה, מלוא כל הארץ כבודו, זאת אומרת, בכל דבר בארציות יש בעצם אפשרות לגלות את כבוד השם. אדם אוכל גלידה, הוא אוהב את זה גלידה, יש לו תאווה לגלידה, בסדר, אין בעיה, רק תברך. שיהיה גלידה כשרה, תגיד שהכל נהיה בדברו, ותגיד לקדוש ברוך הוא תודה שנתת לי כזאת גלידה טעימה. אתה מגלה את כבוד השם בזה. זה גם נקרא גילוי כבוד השם. אבל רבנו שואל את השאלה, זה כשאדם אוכל גלידה כשרה, והוא מברך על הגלידה, זה ברור שהוא מגלה את כבוד השם בזה. אבל שואל רבנו פה את השאלה, אבל במקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, מה כבוד השם שיש שמה? ואדרבה, רבנו אומר, והרי יש פסוק, וכבודי לאחר לא ייתן, אחר, זה המקומות המתונפים והבתי עבודה זרה, וכבודי לאחר לא ייתן. אז שואל רבנו, איזה כבוד מאיר שמה? בפרט שהקדוש ברוך הוא אומר, כבודי לאחר לא ייתן. במקומות האלה אני לא נותן את כבודי. אז רבני שואל פה קושייה, אם כך, מה מחיה את המקומות האלה? בעצם, השאלה של רבנו, מה מחיה את המקומות האלה, זה לא רק שאלה טכנית, במציאות, איזה ניצוץ קדוש מחיה את המקומות האלה. יש פה גם עוד עומק בשאלה של רבנו אומר. הרי רבנו התחיל את כל המהלך הזה בתורה, הוא אומר, כל הבריאה זה לגלות כבוד השם. איזה גילוי כבוד השם יש בבראשית מאמר סתום? אם נופלים למקומות כאלה, במה יש תיקון או מהלך שבזה מגלים את כבוד השם. אז רבנו אומר פה, מי שמנהיג ומחיה ומקיים את המקומות האלה, המקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, זה בראשית מאמר סתום. המושג הזה שמחיה ומקיים את המקומות האלה בראשית מאמר סתום, זה אומר כמה דברים. דבר ראשון, שהחיות האלוקות שם היא גנוזה, היא נסתרת מאוד, ולכן יש מציאות, שיש מציאות בעולמנו של עובדי עבודה זרה, שכופרים בשם, שעושים כל מיני פעולות. העבודה זרה זה לא דבר טיפשי, צריך לדעת, זה לא שהיו משתחווים לפסל והיו חושבים שהפסל מקיים אותם, זה לא כך. זה באמת, יש חוכמה גדולה מאוד בעניין של עבודה זרה. זאת אומרת, זה ממשיכים חיות, ממשיכים שפע על ידי פעולות של עבודה זרה. בוודאי שזה שקר, בוודאי שזה שקר, אבל זה לא שקר פשוט כל כך. זה לא כפשוטו שהם היו משתחווים לאיזה, היו עושים איזה חתיכת עץ, הם ידעו סודות בזה. עובדי עבודה זרה ידעו סודות, שהם עשו צורה מסוימת, ממשיכים מהכוכבים ומהמזלות השפעות. אבל בסופו של דבר, בסדר, המשכת מהכוכבים הזאת. אז זה כמו, וזה מעין זה, שאדם ימציא היום איזה לייזר, שפועל כל מיני פעולות. עכשיו גילו במדע מה שנקרא קרילה אלקטרומגנטית. כל המדע היום עובד על זה. כל החלליות, התקשורת, המדיה, הכל עובד על מושג שנקרא קרינה אלקטרומגנטית.
מה זה העבודה זרה? עבודה זרה, יבוא מדען ויגיד, אני גיליתי את הקרינה האלקטרומגנטית. זהו, זה כל מה שיש בבריאה. אין מעבר לזה שבבריאה. בסדר, גילית את הקרינה האלקטרומגנטית. בגלל זה אין בורא לעולם. זה הוויכוח בין משה לפרעה, בעצם. פרעה ידע איך להמשיך, הוא היה מדען גדול. מדען. המדע, היום המדע הטכנולוגי זה חוכמת יוון. השורש זה חוכמת יוון. יש גם חוכמת מצרים. זה מגביל לחוכמת יוון. זה לדעת לעשות כל מיני פעולות טכנולוגיות, השפעות על ידי כישופים וכל מיני פעולות יותר רוחניות. הר"ן, רבנו ניסים מהראשונים, כותב שההבדל בין חוכמת יוון ובין חוכמת מצרים, שחוכמת יוון משתמשת במורגשים, אז הם צריכים להמציא איזה מכשיר לייזר. חוכמת מצרים לא צריכה את המכשיר הזה. היא תעשה את הפעולה של הלייזר בלי זה. זה שתי בחינות. זה בעצם מי ברא את העולם בצורה כזאת ומי גילה את החוכמה הזאת? משה בא לפרעה ואומר לפרעה, בסדר, אולי אתה יודע גם לעוף בחלל. יש כאלה דעות שהם אפילו ידעו לצאת מהאטמוספירה, המצרים, בשמות של כישופים וכן הלאה. הגמרא מספרת על אלכסנדר מוקדון, שידע להמריא, יצא מהאטמוספירה, הסתכל על כדור הארץ, מה שהיום לוויינים. היום בונים 10 שנים לוויין, אלכסנדר מוקדון עם שם עלה למעלה, והסתכל למה שרואים ממי לוויין. אותו דבר. אז משה רבנו בא לפרעה ואמר לו, בסדר, אתה חכם גדול, אתה יכול לעשות המון פעולות, אבל מי ברא את כל זה? מה זאת אומרת מי ברא? אני יודע מי ברא, אני בראתי את הכל. מה זאת אומרת, מה, כזה טיפש? התשובה היא כן. כי ברגע שאדם מקבל הרבה חוכמה ואין לו ביטול לאמונה ולקדוש ברוך הוא, אז מכאן הוא כבר מרגיש שהוא הקדוש ברוך הוא. פה, לעניין של התורה שלנו, זה איך אדם יכול להיות כזה חכם גדול ולדעת כאלה דברים ולהגיד לי יאורי ואני עשיתיני. פרעה אומר אני בראתי את היאור, אני בראתי את העולם, אני יכול. שוטה, מה אתה, איך אתה בראת? הרי הטמפרטורה של הגוף שלך עולה מ-37 ל-39, אתה לא יכול לזוז מהמיטה. מה, איך אתה חושב ככה? הרי באמת אדם מאמין רואה מיד שאין לך שטות יותר גדולה מזאתי. אבל זה עצם ההסתרה, עצם ההסתרה של בראשית מאמר סתום. זאת אומרת, כשיש לאדם ניצוץ של אמונה, ניצוץ, וברוך השם, ליהודי יש את הניצוץ של האמונה, לפרט אם אדם שומר שבת, אדם מניח תפילין, אז הוא מאיר בתוכו את שורש האמונה. אז מיד אדם יודע, יש בורא לעולם. העולם הזה זה לא הפקר. אבל אם האדם אין לו את הניצוץ, אין לו את ההתחברות עם הנקודה הזאת של האמונה, מחר בבוקר הוא יכול להגיע למצב שהוא אומר, אני בראתי את השמש. איך אתה בראת את השמש? היא תהיה קצת חזקה, אתה יתקע בך כזה, אתה תשקע במיטה, אתה לא תוכל לזוז, ואתה תתעלף מרוב חום. וזה הדמיון, זה נקרא כוח הדמיון של העבודה זרה. אז עצם האפשרות ליפול לטעות כזאת, זה רבנו אומר פה, זה מה שרבנו אומר פה, זה נמשך מבראשית מאמר סתום. הקדוש ברוך הוא נתן לך את השכל הזה, הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה, כל הבריאה המופלאה הזאת, וכל המציאות, כל פרטיה, ויש מציאות שפרעה יכול להגיד, אני בראתי את הכל, לי יאורי ואני עשיתיני. הרי היה הולך, כמו שחזל אומרים, היה הולך לעשות את הצרכים בבוקר שאף אחד לא יראה. בסדר, אז אתה יכול לתת את כל העולם. את כל העולם אתה יכול לעשות. איך אתה מתא את עצמך? זה נקרא בראשית מאמר סתום. שהאדם יש לו כזאת הסתרה, שעד שנדמה לו שהוא פועל את כל הפעולות ומשפיע. ודאי שזה דמיון. ואדם עם קצת אמונה, עם ניצוץ אמונה בפנים, רואה שזה דמיון. זה נקרא הצעד של בראשית מאמר סתום בעבודה זרה. הבן אומר שזה עבודה זרה, ויש גם הבחינה של המקומות המתונפים. מה זה המקומות המתונפים? זה קצת שונה. המקומות המתונפים זה עומק תאוות העולם הזה, וגם ידוע בספרים הקדושים שעבודה זרה והתאוות תמיד היו הולכים ביחד. לכן כתוב, וזנה העם הזה אחרי אלוהים אחרים, וראיתי בראשונים, באחרונים כותבים, למה הלשון הזאת להגיד לך שהתאווה היא ידועה ועבודה זרה, תרי רעין דלא מתפרשים. תמיד זה הולך ביחד, שני הדברים האלה. והתאווה הידועה זה בחינת חוצפה. מה הכוונה חוצפה? באותו רגע שבעבודותינו כולנו מכירים את זה, ברגע שזה תוקף את האדם, האדם לא רואה את הקדוש ברוך הוא.
באותו רגע האדם, הכל נסתר ממנו. התאווה יותר חזקה מהאמונה, מהיראה, ולכן זה מלחמה כל כך חזקה בעולם שלנו, כללות התאוות של העולם הזה, ובפרט התאווה הידועה. גם זה, שיש בזה חוצפה גדולה כלפי שמיה, בתאווה יש חוצפה כלפי שמיה, אומר רבנו, גם זה נמשך מההנהגה של בראשית מאמר סתום. אז זה שתי הבחינות שאדם נופל, יש מציאות שאדם נופל למקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, ורבנו גילה פה איך זה יכול להיות, זה הכל זה מרד במלכות של השם, בין אם זה בצורה של עבודה זרה, בין אם זה בצורה של תאוות העולם הזה, אז איך זה יכול להיות, איך האדם יכול להתקיים ובעצם לקבל חיות מהקדוש ברוך הוא ולמרוד בו, זה נמשך מבראשית מאמר סתום. זה מה שרבנו מנסה, זה עומק הדברים שרבנו אומר. כל זה זה תורה מאוד יפה, גם רעיונות נפלאים, אבל למה רבנו אומר את זה? למה רבנו גילה לנו את כל זה? אז מיד רבנו אומר שבוודאי שיש נשמות ישראל שנופלים לכל המקומות האלה, שעוברים את זה, ואם זה נאמר באופן כללי, בוודאי ובוודאי שזה נאמר על הדור שלנו. שבדור שלנו יש את העומק של הירידה למקומות האלה, לכן הצדיקים האמיתיים לא גילו לנו תורה בשביל חוכמה באלמה. כל דבר זה הלכה למעשה. ובפרט ששמעתי הרבה פעמים מזקני ברסלב שאמרו, כל הליקוטי מוהר"ן זה תמיד תמיד יש, רבנו לא גילה תורות, רבנו היה אין סוף חוכמות, הוא נחל נובע מכוח חוכמה. אבל מה שהוא גילה לנו תמיד זה דברים שנדע איך להתמודד עם כל מיני מצבים שאנחנו צריכים להתמודד איתם. אז רבנו אומר, מה יעשה אדם שנפל למקומות האלה? אדם נפל למקומות המטונפים, בבתי עבודה זרה, מה הוא יעשה במקום הזה? ובעצם השאלה, מה שרבנו פה מעורר, זה בעומק הדבר, עיקר כוונת רבנו, זה שכשאדם נופל למקומות האלה, למעשה המקום הזה יותר חזק ממנו. זאת אומרת, יש בחינה שנקראת שערי קדושה, ולעומת זה שערי טומאה. השאלה, מה זה כוונה? מה זה שערי קדושה ומה זה שערי טומאה? מה זה המושג הזה? בדרך כלל ברוחניות, כל הלשונות האלה זה לשונות משל, שבאים, יש להם תוכן פנימי ועמוק. המושג שערים, שמעתי את זה לפני שנים, מהאדמו"ר מפוריסוב, שאמר, ברוך אתה, אדוני, מלך העולם, שערים גם בדברו. שאמר, שערי קדושה, או להבדיל, שערי טומאה, כוונה מידת התקשרות נפש האדם, אם זה שערי קדושה זה בקדושה, אם זה שערי טומאה זה בטומאה. זאת אומרת, ככל שאדם יותר חלילה נופל לתאוות, לבתי עבודה זרה, למקומות המתונפים, כמו שרבנו אומר פה, ככל שהנפילה יותר גדולה, התקשרות של נפש האדם עם המקום הזה היא יותר ויותר חזקה ויותר ויותר עוצמתית. ואז, כשההתקשרות היא חזקה עם המקום הלא טוב, מה הקושי הגדול? הקושי הגדול, איך אדם יצא מהמקום הזה? כי האדם לא, אין לו כוח, ככל שאדם יותר מתקשר, הוא מאבד את הכוח שלו לצאת מהמקומות האלה. לכן, יש מקום שאדם כבר לא יכול יותר. מה הכוונה לא יכול? לא יכול כבר להשתחרר מהמקום הזה. וזה למעשה אחד הנקודות העמוקות במושג שחז"ל לימדו אותנו, עקבתא דמשיחא. אז זה סוד העקביים. סוד העקביים זה, הרי גם זה לשון משל, העניין של העקביים, ירידת הדורות, זה הכוונה לרדת להתקשרות יותר ויותר חזקה עם העבודה הזרה ועם המקומות המטונפים, עד שיש שלב מסוים שהאדם איבד את כוחו. האדם לא יכול כבר להשתחרר מהמקום הזה. מה המקום הזה עשה לו? קשר אותו נפשית עם המקום הזה. זה כמו, היום אנחנו רואים את זה הרבה, בגלל שהדור שלנו עובר את זה וחווה את זה, לכן אנחנו גם רואים את זה הרבה, את המציאות הזאת, זה חלק מתיקון הדור, לעבור את המהלך הזה, ויש מושג מאוד מקובל היום בחברה שלנו, אל המקום הזה, וזה מחור. מה זה מחור בעצם? המושג מחור, באמת נשאל, אנחנו יודעים מה זה מחור, אדם שכבר לא יכול להשתחרר ממקום מסוים, צריך הרבה עזרה, צריך הרבה סיוע, ובאמת מי שמכיר את זה, צריך הרבה סייעתא דשמיא. שבלי סייעתא דשמיא, באמת, אדם לא יוכל לצאת. אבל פה מתעוררת השאלה. על מי שבעצם פיתח את הזה. מי שהמציא את המושג הזה מכור דווקא למצב הזה.
למה לקחת דווקא, מה זה מחור? מה המשמעות של המילה מחור להגיד על בן אדם שלא יכול לצאת ממקום מסוים, למה הוא מחור? למה? הכל זה פרשת בהר, נמכר עבד עברי. שאדם נמכר להיות עבד לתאווה מסוימת, לכן המילה מחור, זה נמשך מפרשת בהר. שם רואים ממש את כל, העניין הזה בפרשת בהר. אז הממכר, ממכר עבד, זה העניין של המחור, ואנחנו גם רואים את זה סביבנו, ורואים את זה שזה קיים בעולמנו היום, המקום הזה. ופה למעשה זה עומק מה שרבנו אומר, שרבנו שואל את השאלה, מה יעשה אדם שהגיע למקומות המתונפים ובתי עבודה זרה? מה רבנו בעצם מתכוון להגיד? מה יעשה האדם שהוא מחור? איך בן אדם? כי הצדיק האמת, הצדיקים שמבחינת שלוש נשמות ישראל, הרי הם דואגים לכל יהודי, לכל ניצוץ, לכל נשמה יהודית, הם דואגים לה. הם רוצים להחזיר בתשובה ולתקן כל יהודי. לכן רבנו שואל, צדיק, יש יהודים צדיקים, אבל הם לא בחינת צדיק האמת, הם לא יוכלו להתעסק בכלל עם המקומות האלה. הם יפחדו אפילו מהמקום הזה, אפילו להתעסק, לחשוב על המקום הזה יפחדו. אבל הצדיק האמת, הוא מוטל עליו האחריות של כל נשמות ישראל. לכן רבנו שואל, מה יעשה אדם? מה יעשה אדם שהוא מחור? ופה זה יסוד מאוד גדול בדבר הזה, כי יש, וזה בעצם פתח להתבוננות מאוד עמוקה בכל סדר העבודה שלנו כלפי הקדוש ברוך הוא. בכללות, כללות העבודה שלנו זה הלכה למעשה. אנחנו רואים, בבוקר אנחנו קמים, צריכים לטול ידיים, להגיד מודה אני לפניך. והתורה, התורה שבכתב, התורה שבעל פה, היא יורדת איתנו לפרטי פרטים בכל המהלך הזה. עד כדי כך, שזה דבר שאף פעם גוי לא יוכל להבין כזה דבר, שאנחנו צריכים, נועלים את הנעליים בבוקר. קודם כל נועלים את הנעל הימנית, אחר כך את הנעל השמאלית, שורחים את הנעל השמאלית, ואחר כך צריך לשרוח את הנעל הימנית. ובוא נשאל את השאלה, וכי לקדוש ברוך הוא משנה איך ננעל את הנעליים בבוקר? משנה לו הסדר הזה? מה התשובה? כן? התשובה כן. אם חכמים, זה לא משנה אם זה מדאורייתא או מדרבנן, כי גם דרבנן זה בעצם בשורש דאורייתא. אם חכמים אמרו שככה צריך לנעול נעליים, אז הקדוש ברוך הוא חשוב שככה ננעל את הנעליים. התורה זה בעצם הוראה, מלשון תורה זה מלשון הוראה, מורה לנו את הדרך הלכה למעשה. זה ודאי היסוד של התורה. זה ברור שזה היסוד של התורה. ואנחנו רואים איזה דקדוק מדקדקים איתנו בזה, בדבר הזה. קוצו של יוד. מה זה קוצו של יוד? יש שתי פירושים מה זה קוצו של יוד. אחד זה נקרא עוקץ רבנו תם, איזה חצי מילימטר שיורד ביוד למטה. בצד השמאלי יורד חצי. לפי רבנו תם, לפי הרמה, לפי האשכנזים, זה פסול. זאת אומרת, ספר תורה שלם, ביוד אחד לא הורדנו את העוקץ הזה, הסופר לא כתב את העוקץ הזה, הספר תורה פסול. עד כדי כך, כל כך חשוב לקדוש ברוך הוא? כן. זאת אומרת, כל זה מלמד אותנו את עומק החשיבות של העשייה הלכה למעשה. עד גם הקדוש ברוך הוא מדקדק איתנו במציאות המעשית של עולם העשייה, ובחרת בחיים. אבל יש, זה ודאי כך, אבל יש עוד רובד, וזה רובד לא מה האדם צריך לעשות, אלא איך האדם צריך להסתכל על הדברים. זה כבר עניין אחר, זה עניין של הדעת. יש משקפיים, ויש מציאויות מסוימות שאנחנו רואים באחרים, בעולם, בעצמנו. איך אנחנו מסתכלים עליהם? איך אנחנו מסתכלים על הדברים האלה? רבנו למעשה, הצדיקים של הדורות האחרונים באו לגלות לנו את הרובד הזה של התורה, זה איך להסתכל נכון על הדברים. לא רק מה לעשות. מה לעשות זה פשט התורה. זה השולחן ערוך. כל השולחן ערוך זה מה לעשות. אבל יש רובד גם, ובעצם הפנימיות של העבודה זה איך אנחנו מסתכלים נכון על דברים שאנחנו רואים. לדוגמה, שרבנו אומר בתורה רשפי ב' על כל הנקודה של להסתכל בעין טובה, בעין חיובית, על כל מיני דברים שאנחנו עוברים עלינו, שרואים באחרים, רואים בעצמנו וכן הלאה. זה נקודה של כבר פנימיות גדולה מאוד בעבודת השם. מה תהיה הדעת ואיך להסתכל על דברים, זה כבר נקודה מאוד עמוקה של הדברים. לכן, הגמרא, שזה הלכה למעשה, כשחכם קורא לחברו, איך חכם קורא לחברו? בדרך כלל, מצוי מאוד, לא,
תשמע, בוא תשמע. הזוהר הקדוש התחיל להיכנס כבר לפנימיות הבריאה, לפנימיות ההנהגה, שחכם אומר לחברו, ורוצה לקרוא, להגיד לו, מה, איך הוא פונה אליו? תחזי, בוא תראה. זה לא סתם ככה. זה תשמע, זה פשט התורה, זה שמיעה. תחזי, בוא תראה, זה כבר בסוד הראייה. זה כבר בסוד הפנימיות של התורה. החסידות בכלל, ורבנו בפרט, רבנו כבר לא אומר לא תשמע ולא תחזי, אלא מה אומר? דה. דה, זה כבר, זה נקרא סתרי נסתרות. זאת אומרת, מה זה אומר סתרי נסתרות? מה אנחנו, איך אנחנו צריכים להסתכל על הדברים, וזה נקרא סוד הדעת. לכן רבנו מתחיל את זה בבחינה של דע, איך להסתכל נכון על הדברים. אומר רבנו פה דבר נפלא מאוד, מאוד מאוד עמוק, שכמעט אולי כולנו וכל הדור שלנו תלוי בדבר הזה. רבנו אומר, כשאדם נפל למקומות המתונפים והבתי עבודה זרה, ובדור שלנו, וככל שמתקרב זמן הגאולה, זה רק הולך ומתעצם, זאת אומרת שאנחנו יותר ויותר, גם אם האדם עצמו לא זכה, או שהוא היה ויצא, או שזכה לא להיות, למרות שזה כבר לא הרבה, אבל זה מתפשט, האדם בעצם הגיע למצב שהוא קשור כבר למקומות האלה, הוא כבר לא יכול לצאת. כשאנחנו אומרים מחור, או שלא יכול לצאת, מה זה בעצם אומר? שאדם איבד את היכולת לבחור בעשייה לטוב. זאת אומרת, עולם העשייה, המקומות האלה כבר מנהיגים ושולטים את האדם. האדם כבר לא יכול. אבל לא יכול להניג את עצמו במקומות האלה. אז רבנו מגלה פה בתורה הזאת, כשהוא מתחיל את כל הפסקה הזאת, אז רבנו מתחיל בלשון הזאת, קידה. זאת אומרת, פה זה עניין של דעת. זה פה עניין של איך להתבונן נכון. אז רבנו אומר, אתה לא יכול לעשות כלום. הרבה פעמים במצב הזה, אתה לא יכול לעשות כלום. אבל תדע איך להסתכל נכון על הדברים. מה זה איך להסתכל נכון על הדברים? תדע שאתה במקום של שקר, וכל זה חיות של שקר, והחיות האמיתית זה רק הקדוש ברוך הוא, וזה התורה, ואנחנו נבראנו אך ורק שהטוב האמיתי של כל נשמה יהודית יהיה רק להיות עם הקדוש ברוך הוא, ותתחיל להתגעגע למקום הזה. זה הבחינה של הדע של הפה. זאת אומרת, תסתכל על זה נכון. מה זה להסתכל על זה נכון? אל תחשוב שהמקום הזה הוא תכלית הבריאה. לא, המקום הזה לא תכלית הבריאה. עכשיו, זה לא פשוט. זה לא דבר מובן מאליו להגיד שהמקום הזה לא תכלית הבריאה. למה? כי הסמך מהם והבת זוג שלו כל היום נוחשים לנו באוזניים. בפרט שאדם קצת יותר רחוק מתורה ומצוות, אז יש לו כל הזמן לחישות באוזניים. זה תכלית הבריאה. מה, אתה לא רואה? יצא לי לדבר עם מישהו, השם יעזור לו. אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת? מה, אתה לא מבין שהתאוות זה העונג העילאי ביותר? אמרתי לו, כן, זה ההשקפה של המוסלמים וזה הנוצרים. המוסלמי, מה זה העולם הבא שלו? מה שאצלנו, בית בושת, אצל המוסלמי זה העולם הבא. זה אותו דבר. רק הוא חושב שיהיה לו נוח שמה. שלא יהיה לו, זאת אומרת, לא יפריעו לו בדבר הזה. ופעם, לפני כמה חודשים סיפרנו, יש גמרא במסכת עבודה זרה, כמדומני בדף ממתת, נון, שהגמרא אומרת, דבר נורא. רובה בא, היה לו איזה ידיד גוי. אז רובה בא לבקר את הידיד הגוי שלו. ככה הגמרא מספרת. אז מה הידיד הזה היה? אדם עשיר, הגוי הזה. ככה הגמרא מספרת. ישב בבריכה של מי ורדים, היו שם כמה פרוצות סביבו, הגמרא מספרת, והגוי הזה שואל את רובה, תגיד, לכם יש כאלה תענוגים? הוא שואל את רובה, את השאלה הזאת. זאת אומרת, למה הגמרא הביאה לנו כזה סיפור? למה הביאה לנו כזה סיפור? זה היסוד של כל המקומות המתונפים והבתי עבודה זרה. מהגויים נמשך מושג כזה, אין תענוג יותר גדול מהמקום הזה. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לברר, זה בדעת שלנו, זה שקר. בוודאי של הקדוש ברוך הוא יש פי אין סוף תענוגים שגוי לא יכול להבין אותם. לכן גם הגמרא מספרת את הסיפור הזה, שמלמד אותנו בעצם איפה הגוי נמצא. הגוי נמצא שזה הגן עדן. היהודי בא לברר בעולם הזה שזה לא הגן עדן, זה השקר. ויש באמת גן עדן אחר לגמרי, מהות אחרת לגמרי, רוחנית, שזה פי אין סוף תענוגים מכל מה שהגויים יכולים להבין. אז זה שרבנו אומר, קידה של שורש הבריאה את כל הנקודה הזאת, אז קודם כל צריך לדעת את זה. ותמיד לזכור את הנקודה הזאת. לקדוש ברוך הוא יש פי אין סוף תענוגים ואושר וחיות ושמחה מכל מה שהעולם הזה יכול להציע לנו. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה זה, אנחנו, יהודי צריך להגיד לעצמו,
אני בן מלך, ואני נבראתי בשביל התענוגים של הקדוש ברוך הוא, לא בשביל הדמיונות של המוסלמי או של, של הגוי. לא, לא, לא בשביל זה נבראתי, אני נבראתי בשביל זה. מה שהתלבש בתוכנו עכשיו יצר כזה, אז פה, וזו הנקודה השלישית, לבקש, להגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי. למה תעזור לי? מכוח מה אתה, למה אתה מבקש עזרה? יש לך איזה זכויות? כל הנקודה, שגם אם יש לך זכויות, אל תבקש מצד הזכויות. תגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע למה אני מבקש לך שתעזור לי? כי, אני, כי אתה אבא שלי, ואתה בראת אותי באופן כזה, שהמקום האמיתי שלי, ככה בראת אותי, שהמקום האמיתי שלי זה, זה להיות איתך, זה לא להיות עם דמיונות העולם הזה. בתור בן שמבקש מאבא, צריך לבוא. אז רבנו פה מדבר, פה רבנו מלמד אותנו, איך להסתכל נכון על הדברים. אז יש שלוש נקודות. קודם כל, תמיד אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו. זה קיים בתוכנו. הידיעה הזאת קיימת בתוכנו, רק היא מוכבד בתוכנו. ותמיד, וצריך להזכיר את זה, צריך כל יום להגיד, לקדוש ברוך הוא יש שמחה, חיות ותענוג יותר גדול מכל דמיונות העולם הזה, מכל תענוגי העולם הזה, פי אינסוף. צריך להזכיר את זה לעצמנו. דבר שני, זה, אנחנו באים לקדוש ברוך הוא, ואנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, למה אני מבקש את זה? למה אני מבקש את זה? כי אני הבן שלך. אני לא בא אליך אני לא אומר שאני צדיק, יש לי זכויות. לא, באמת, לפי האמת, אין לי שום זכויות. עם כל הטובות שאתה נותן לי, אין לי זכויות. אבל אני מבקש לך את זה כי אני הבן שלך. בתור הבן, מה זה הבן? הקדוש ברוך הוא ברא אותנו באופן כזה שאנחנו נקראים בנים אתם לשם אלוקיכם. וכאשר יעשר איש את בנו, כן השם אלוקיך מייסריך. זאת התורה גילתה לנו שהקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא זה בחינת אבא ובן. מכוח זה אנחנו באים. אתם מכירים איזה בן שבא לבקש מאבא שלו, הוא אומר, אבא, יש לי זכויות, אז תיתן לי סוכריה? לא, ילד, ילד צריך ללמוד מילד, ילד בן 7-8, הוא רוצה משהו, אז הוא יודע לבקש לאבא שלו. למה? כי הוא מבין, זה מוטבע בתוכו, אבא חייב לתת לי, כי הוא אבא שלי, אז הוא חייב לתת לי את הנקודה הזאת. אז זה הנקודה השנייה. והנקודה השלישית, שהיא מאוד מאוד חשובה בכל זה, כי זה כל זה בעצם טענות ונקודות שאנחנו צריכים להשיב ללב כנגד היצר הרע. כנגד היצר הרע. היצר הרע בא ואומר לאדם, אתה יכול לדבר כמה שאתה רוצה, אתה יכול גם לדבר, אתה יכול גם לכתוב ספרים של הקדוש ברוך הוא יש תענוג יותר גדול. אתה קשור אצלי, לא יעזור לך שום דבר. ואתה רוצה לצאת? נו תצא, תעשה פעולות, תצא מפה. ואז באמת האדם משתדל לצאת, ומה הוא רואה אחרי כמה זמן? הוא לא מצליח לצאת מהמקום הזה. וצריך גם לציין, זה לא דווקא במוחלטות על כל מציאות האדם. זה הולך גם על מידות, או על תאוות, או על ניסיונות מסוימים שקוראים לאדם, ולכל אדם יש מקומות ששם הוא בעצם אנוס. וזה, זאת אומרת, הוא קשור במקום הזה. לדוגמה, מה שבעוונותינו, רובנו ככולנו, ולהגיד כולה לא ככולנו, אבל רובנו. אדם אומר, אני רוצה לשמור את העיניים ברחוב. אני רוצה, כתוב בתורה. לא, זה לא חסידות, זה כתוב בתורה ולא תטורו. נו, כמה פעמים אנחנו אומרים ולא תטורו, כמה פעמים אנחנו מאמינים ולא תטורו, ואנחנו גם מחזקים אחד את השני בזה, ויכול להיות שחצי שעה אחרי זה, השם ירחם עלינו, השם יעזור לנו בנקודה הזאת. אז כל זה, כל הנקודה הזאת, באמת יש מקום בעצם, שהיצר הרע אומר לאדם, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אתה יכול לבקש מה שאתה רוצה, אתה בידיים שלי, וזה כבר נקבע, זה מוחלט. וראיה שזה מוחלט, תראה כמה שנים אתה כבר פה. זה לא יעזור לך שום דבר. אני הרגלתי אותך לאכול עוגת קצפת בארבע אחר הצהריים, בוא תנסה להשתחרר מהעוגת קצפת הזאת. האדם רב בארבע וחמישה לא יאכל, הוא יקבל, קוראים לזה שיגעון, קריז, בן אדם משתגע, אם לא ייתנו לו את הדבר הזה. פה זה נקודה מאוד עמוקה. בנקודה הזאת, איך אנחנו מתבוננים ואיך אנחנו מתמודדים עם מקום כזה שהוא קיים בתוכנו, והיום זה בכלל יותר ויותר נפוץ. רבנו גילה שהמקום הכי נורא בקליפה, בתומעה, זה הייאוש. הייאוש זה בעצם הירידה הכי גדולה. מדוע? כי באמת לאדם יהודי יש הרבה כוחות נפש. יש כוחות נפש עצומים לאדם יהודי. אבל הייאוש הוא בעצם כמו שהוא סוגר על כל כוחות הנפש של האדם היהודי שלא יצא מן הכוח אל הפועל. לכן היצר הרע, אבן אומר בחיי מוהר"ן, יותר משהיצר הרע רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבא אחרי העבירות. העצבות
ואם האדם זוכה לעלות בסולם העצבות, אז בסוף הוא נהיה בדיכאון, בדיכאון זה, זה, זה שלבים, ומי שזוכה להגיע לראש הסולם הזה הוא ביוש, זה יוש, יוש, יוש זה למעשה המקום הכי נורא בקליפה. זה לא לדעת, זה לעומת זה עשה אלוקים. אם המקום הכי נורא בתומה זה הייאוש, חייב להיות שגם המקום הכי גבוה בקדושה זה הייאוש. זה לעומת זה עשה אלוקים. אז יש ייאוש שבקדושה, שהוא הכי גבוה. הייאוש שבקדושה זה הכי גבוה. מה ההבדל בין זה לזה? ייאוש זה שאדם אומר, אני לא יכול לפעול יותר. התייאשתי, אני לא יכול לעשות שום פעולה. התייאשתי מזה. בסדר, הגעת למקום הזה? תגיד לקדוש ברוך הוא, אני מיואש, אני לא יכול לעשות שום דבר, אני מיואש מעצמי, אני לא מיואש ממך. זה נקרא יושב בקדושה, שאדם אומר לקדוש ברוך הוא, אף על פי שאני לא יכול, אני איבדתי את הכוחות שלי, אני מאמין באמונה של מה שאתה יכול. מה זאת אומרת? מה? הקדוש ברוך הוא כל יכול, בוודאי שהוא יכול. לא, זה לא רק שאני מאמין שאתה יכול, אני מאמין שאתה יכול ואתה תוציא אותי מהמקום הזה. האדם טוען לפני הקדוש ברוך הוא את הטענה הזאת, זה נקרא יושב בקדושה. יושב בקדושה, התייאשתי מעצמי, לא התייאשתי מהרחמים שלך. והרחמים שלך אין סופים, אתה תעזור לי. אז האדם למעשה מברר את המקומות האלה. אז רבנו אומר פה דבר נורא מאוד. אומר רבנו, על ידי דעת נכונה, ויש עוד דבר שתכף נזכיר אותו, אבל על ידי דעת נכונה, אומר רבנו, האדם שהיה בתכלית הירידה, כי המקומות האלה זה תכלית הירידה, אז רבנו אומר ככה, בלשון הזאת, מיד הוא מקבל מעלית ועולה לתכלית העלייה, לבראשית מאמר סתום. זאת אומרת, מי שירד למקומות האלה ועולה, אז רבנו מגלה פה סוד נורא מאוד. הוא עולה לבראשית מאמר סתום. מה זה בראשית מאמר סתום? זה שיא הדבקות בקדוש ברוך הוא. שיא הדבקות בקדוש ברוך הוא זה דווקא בא מתכלית הירידה, על זה רבנו אמר, מתכלית הירידה לתכלית העלייה. משיא העלייה, משיא הירידה, האדם מגיע לשיא העלייה. אבל כל זה עכשיו, פה בעצם מתעוררת שאלה מאוד יסודית בדבר הזה, בנקודה הזאת. זה יפה מאוד מה שרבנו אמר. רבנו אמר, אם אדם מסתכל נכון על הדברים, אדם מתבונן וקידה, כי יש פה סוד הדעת, אם אדם מגיע למקומות האלה, אם הוא יתבונן נכון, אז רבנו מבטיח, אתה ודאי תוכל לצאת. אבל פה מתעוררת שאלה בעצם קודמת. אם אדם מגיע למקומות האלה, ואנחנו רואים שבדור שלנו מגיעים למקומות האלה, זה בעצם עיקר הדור שלנו, זה הבירור הזה. פה מתעוררת השאלה, מי עורר בכלל את האדם להתעורר? עכשיו האדם נמצא באיזה שיגעון, באיזה מקום בעולם הזה, כל התכלית שלו זה להיות מיליארדר, או להיות סגן ראש הממשלה, או להיות איזה בעל תאוות, להשיג כמה שיותר תאוות, איך הוא התעורר בכלל במקומות האלה? ואנחנו יודעים שיש עוד אמצעים שמשכיחים בכלל את ליקוטי מוהר"ן לאדם, כל מיני חומרים נלווים שבכלל מטשטשים את המוח של האדם. איך בן אדם יכול בכלל להתעורר כשהוא נמצא במקומות האלה? ועדרבה, ואנחנו רואים שבדור שלנו זה קורה, וברוך השם זה קורה הרבה. אז פה מתעוררת השאלה, איך זה באמת קורה שאדם נמצא עכשיו במקום כזה שגעוני, וברוך השם, תודה לשם, אבל זה מעשים שבכל יום אדם נמצא במקומות הכי שיגעוניים, ומשם פתאום הוא מתעורר ממש מתכלית הירידה לתכלית העלייה. הכיסופים ורצונות כמו שדיברנו, כל הנקודות האלה מתגלים. פה השאלה בכלל, איך בכלל, באיזה זכות או באיזה אופן נפעל בכלל הפעולה הזאת שאדם היה נמצא במקומות האלה, איך זה בכלל זה? מי עורר אותו בכלל? מה הזכות שלו? אולי זכות אבות, אולי השאלה עם האבות שלנו, זכות אבות, יש זכות של האבות שלנו וזכות אברהם יצחק ויעקב. אז כתוב, בטלה, תמה זכות אבות, על האבות, אברהם יצחק ויעקב, כתוב שתמה זכות אבות. אז ראיתי שכתוב במפרשים, מה זה תמה זכות אבות? מאליה. מאליה כבר לא פועלת זכות אבות, אבל אם האדם מתעורר, אם האדם מתעורר, הוא יכול להמשיך עליו את עצמו זכות אבות. לכן אנחנו אומרים בתפילת 18, מגן אברהם, שזה אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. אז אנחנו מעוררים את הזכות אבות. אפשר לעורר את זכות אבות. אבל האדם נמצא במקום הזה, ועכשיו הוא נמצא באיזה מקום, בהסתרה נוראית, כמו שאנחנו יודעים שזה קיים. איך קרה בעצם שהוא בכלל התעורר?
אז הרבן אומר פה דבר נפלא, זה כתוב בליקוטי הלכות, דבר נפלא. זה הסוד של הצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים בשביל עם ישראל. הצדיק שמקבל על עצמו איסורים בשביל עם ישראל, הוא ממשיך את ה... הוא מעורר את הנשמות הכי רחוקות, הכי רחוקות והכי נידחות. זאת אומרת, מדוע? כי באמת מי שנפל למקומות האלה, זה לא פשוט בשמיים לעורר עליו זכות שהוא יחזור בתשובה, או שיקבל התנוצצות של תשובה. זה לא פשוט, יש עליו כתרוג גדול. הוא נמצא עכשיו באיזשהו מקום, באיזה מסיבה שיגונית באיזשהו מקום בעולם. עכשיו, מה הוא עשה בכלל שתעורר אותו בתשובה? מכוח מה? בדרך כלל בדור שלנו, גם האבות שלנו, הפרטיים, כבר לא, הם לא מספיק צדיקים בשביל שיהיה להם זכויות כאלה לעורר אותנו. זה לא פשוט. זה צריך... זה. אז יש, אז הבן אומר, שצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים, הם מעוררים את הזכות, שלנו. פעם אמרנו, שמישהו שאל אותי, למה העניין הזה של הנקודה, שאדם, שהצדיק מקבל על עצמו איסורים, למה זה פועל כל כך חזק, שכביכול זה משנה את כל סדרי הבריאה. צדיק שמקבל על עצמו איסורים, זה משנה את כל סדרי הבריאה. אז אמרנו, פירוש אחד זה, איסורים זה לא פשוט לעמוד באיסורים, אנחנו יודעים, זה לא דבר פשוט לעמוד באיסורים ולהסכים ולהמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך איסורים ושזה יהיה בשביל עם ישראל, זה לא דבר פשוט. זה הבנה אחת, זה הבנה אחת. יש עוד הבנה שהצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, תן לי איסורים. ברגע שהצדיק מבקש, הקדוש ברוך הוא כביכול חייב לקיים את זה, כי כתוב, רצון יראה ויעשה. אז הקדוש ברוך הוא מקיים את רצונו של הצדיק. ואנחנו רואים בגמרא, כמו שהגמרא מספרת על רבי יהודה הנשיא, בבבא מציעא, דף פאי, הגמרא אומרת שהוא שמע שחברו וידידו, שכבר נפטר, רבי אלעזר ברבי שמעון, יותר גדול ממנו בזכות האיסורים. מה עשה רבי יהודה הנשיא? הוא אמר, כל כך גדולים איסורים, מיד קיבל על 13 שנה של איסורים. והקדוש ברוך הוא נתן לו, הוא ביקש, הקדוש ברוך הוא נתן לו, רצון יראה ויעשה. אחרי שהצדיק ביקש על עצמו איסורים, וכוונתו בפנימיות שלו זה תמיד בשביל עם ישראל. אז אחרי שהוא קיבל את האיסורים, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מגיע לי האיסורים האלה? הוא אומר, מגיע לך איסורים? לך מגיע גן עדן. כל העולמות מגיע לך, מה? אתה הצדיק הכי גדול. מה פתאום מגיע לך איסורים? זאת אומרת, הצדיק מתחכם. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, בעצם אתה נתת לי איסורים שלא לפי מידת הדין. לא בסדר ההנהגה של הדין, הוא אומר, נכון? הוא אומר, כמו שנתת לי איסורים שלא לפי מידת הדין, תן עכשיו לעם ישראל רחמים שלא לפי מידת הדין. התחכמות במשפט. זה הפלפול של הצדיק שמתפלפל עם ה... זה. ואין דבר שיותר ממתיק את הדינים מעל עם ישראל מהאיסורים של הצדיקים האמיתיים. זה נורא מאוד, זה הבחינה הזאת. לפני שנים שמעתי מהאדמו"ר מפורסל שהוא אמר שאהבת ישראל האמיתית של הצדיקים האמיתיים זה בזה שהם מקבלים על עצמם איסורים בשבילנו. זה בעולם הזה זה לא דבר פשוט, הנקודה הזאת. ובאמת האיסורים שהם מקבלים על עצמם זה בכל מיני בחינות, ובין היתר הם גם מקבלים על עצמם התמודדויות רוחניות מאוד מאוד גדולות כנגד היצע הרע. זאת אומרת, הם נחשפים למציאות היצע הרע, כי הצדיק כבר בנה סביבו מכוח התורה והקדושה והמצוות שלו, בנה סביבו כאלה חומות שהיצע הרע לא יכול להגיע אליו. לא יכול להגיע אליו. והוא יודע, ויש צדיקים גדולים שיודעים, שכדי לעזור לעם ישראל הם חייבים לצאת מחוץ לחומות הקדושה שלהם. זאת אומרת, ללכת ולהתנסות בניסיונות, ועל ידי שהם בעצם יוצאים מגדרי הקדושה שלהם, והולכים להילחם עם יצר רע ולפעמים במקומו, והם מקבל בתוך המציאות שלו, וכל זה מתוך צער ואיסורים עצומים ונוראים, שכמו שאמרנו, הם לא צריכים לקבל את זה על עצמם, על ידי זה בעצם הם מצילים את כל עם ישראל. קצת נקשר את הנקודה הזאת, צריך הרבה להעריך בזה, רק נגיד קצת קשר לפרשת השבוע, זה למעשה כל המהלך של יעקב אבינו, זה בדיוק המהלך הזה. ויצא יעקב מבאר שבע ואלך חרנה. אז הידוע חז"ל אומרים, באר שבע, מה זה באר שבע? באר שבע זה הבאר זה המים ששם נובעים של העמידה השביעית, שזה המלכות, זה, כל החיים של יעקב בן יוסף היה,
התורה אומרת לנו, יעקב אשתם יושב אוהלים, יושב אוהלה של תורה. ממי הוא קיבל תורה? בהתחלה עד גיל 15, אברהם אבינו לימד אותו תורה. כתוב, ראיתי שיש מדרשים שאומרים, אברהם, יצחק ויעקב למדו תורה ביחד. 15 שנה, למדו תורה ביחד. אברהם אבינו לימד אותו, ואחר כך, גם היה לו רבי גדול מאוד, יצחק. בגיל 63 הוא עזב את יצחק ורבקה, כמו שאנחנו יודעים, היה 14 שנה בישיבה של שם ועבר, שחוץ מאוהל האבות, אז זה בעצם היה המקום הכי קדוש בעולם, מהמבול. במשך זה, בערך 600 שנה אחרי המבול, יעקב אבינו, זאת אומרת, מהמבול זה המקום הכי קדוש בעולם, הישיבה של שם ועבר. ו-14 שנה ישב ולמד תורה, אבל, ויצא יעקב מבאר שבע ולך חרנה. למה הוא הלך לחרנה? אתה הצדיק הכי גדול בעולם, הוא היה בן 77. למה אתה בגיל הזה צריך ללכת לחרנה? על פי הפשט, על פי התירוץ הנגלה, זה יצחק ורבקה ציוו אותו. לך פדן הארם ושם תמצא את הבת זוג שלך, שזה גם כן סוד גדול מאוד. לאה ורחל ובלהה וזלפה זה האימהות הקדושות של עם ישראל, הצדיקות הכי גדולות בעולם, באיזה בית הן גדלות? ואיפה הן צריכות להיות, איפה הן צריכות לגדול? הן צריכות לגדול בבית של לבן? מה זה הבית של לבן? הבית של לבן זה, אם ניקח היום את כל האזורים הכי הכי מקולקלים בעולם, זה היה המפתן של הבית של, זה היה כניסה לבית של לבן. ולבן, הזוהר הקדוש אומר, אין עבודה זרה, כישוף, טומאה, תאווה, שלא היה בבית של לבן. כל התאומות של העולם היו שם. רואים את זה מהנכד הגדול שלו, של לבן, בילם. באור זה היה בן לבן, ובילם בן באור, זה הנכד שלו. איזה בית זה שכל הכישופים של העולם היו בבית הזה, וזה פלא עצום, מי נולד בבית הזה? לאה ורחל, בלהה וזלפה, ראובן, שמעון, יהודה, לוי, שפגשו את לבן, איך הם פנו אליו? אתם יודעים איך הם פנו ללבן? יהודה הרי גדל שם, הם גדלו שם, הם היו שם, הוא היה 20 שנה. אז 7 שנים ראשונות עוד לא נולדו ילדים, אחר כך התחילו להיוולד הילדים. אז שראובן ראה את לבן, הוא היה הבכור, איך הוא פנה אליו? מה הוא אמר ללבן? סבא. לבן זה סבא של ראובן, שמו של השבטים הקדושים. זה אבא של האמהות הקדושות. ולכאורה פה זו שאלה, באמת מצד הקדוש ברוך הוא, למה הקדוש ברוך הוא עשה הנהגה כזאת, שהאמהות הקדושות צריכות להיוולד בכזה בית. אנחנו גם אצל רבקה ושרה זה ככה. אז סימן לדבר, זה עדיין לא סיבת הדבר, זה רק סימן לדבר, זה המעשה הראשון בסיפורי מעשיות, מעשה מעבדת בת מלך. רבנו מתחיל מעשה במלך אחד, שהיו לו 6 בנים ובת אחת, והייתה הבת חשובה בעיניו מאוד, והיה משעשע וכולי. פעם אחת התועד איתה באיזה יום, ונזרק מפיו הדיבור, שלא טוב ייקח אותך. איך בהיסטוריה זה מתקיים, שלא טוב ייקח אותך? זה שרה, זה מבית תרח. תרח זה סבא של שרה אימנו. היא הייתה הבת של ארן, אחות של לוט, שרה. אז משם יצאת. אחר כך, אליעזר מביא את רבקה, הבת של בתואל, אחות של לבן. האימהות, מה שאמרנו, לאה, רחל, בלהה וזלפה, הבנות של לבן. שימו לב, איך זה הולך לקור לאורך ההיסטוריה, יוסף, מי זה הבת מלך של יוסף? הבת פוטיפרה. לא משנה מדרשים, היא גדלה בבית פוטיפר. משה רבנו, איפה הוא מוצא את הבת מלך? במדיין. האבא של ה... הרבה שנים חינך אותה, הוא היה גדול עובדי עבודה זרה, שיש כאלה שאומרים שבכל הדורות לא היה חכם כמו בעבודה זרה. שימו לב, יהושע בן נון, מי זה הבת מלך של יהושע בן נון? רחב, שהגמרא אומרת מה שמספרת הגמרא. וכן הלאה, רואים את זה לכל אורך הדורות. רות, אמא של מלכות, כל שושלת משיח צדקנו צריכה לצאת מרות. איפה היא גדלה? בבית של עגלון מלך מואב. יש אומרים הבת, יש אומרים הנכדה של עגלון מלך מואב. זה עדיין לא הסיבה העמוקה, זה רק סימן לדבר. זה סימן שאנחנו רואים שיש גזרה מהבריאה שבחינת שלא טוב ייקח אותך. הלא טוב ייקח אותך, זה הולך על האנשים כפשוטו, ובאמת זה הולך גם על כלל ישראל, על כלל נשמות ישראל, שחייבים לעבור דרך המציאות של הלא טוב, ויש בזה סודות נוראים מאוד שקשורים בחטא אדם הראשון, בכל העומק, בגדרי חטא אדם הראשון, זה קשור
ובספר הזה של שבוע בהחלמה הוא מסביר שזה אפילו עוד קודם, זה אפילו קודם לבריאת העולם הסודות האלה, כל הירידה של הלא טוב. ונגזר על הנשמות לרדת אל הלא טוב. הגזרה הזאת של הנשמות לרדת אל הלא טוב, הנשמות כבר לא יכולות לצאת בכוח עצמם. זה המקומות המתונפים, זה הבתי עבודה זרה, הנשמות כבר לא יכולים. ויצא יעקב מבאר שבע ולך חרנה, אומר הזוהר, רבנו ארי, רבי נתן כותב את זה בליקוטי הלכות, הוא יצא להביא את, את מי? וילך ארצה בני קדם. הוא הלך להביא את כל הנשמות, להעלות את כל הנשמות שנפלו מקדם, מקדמונו של עולם. ורבי נתן כותב, זה הנשמות הכי גבוהות, שנפלו למקומות הכי הכי נמוכים, כל העומק והפנימיות של יציאת יעקב לחרן, זה כדי להציל את כל הנשמות עד סוף כל הדורות. יעקב אבינו פעל להוציא את הנשמות עד ביאת משיח צדקנו, להוציא אותם מהקליפות. וזה האיסורים שהוא עבר בבית לבן 20 שנה, שהוא עבר אין סוף דברים בבית לבן יעקב אבינו. כל זה היה כדי להוציא את כל הנשמות. ויעקב אבינו הוציא את כל הנשמות מהקליפות. אז אם הוא הוציא את כולם מהקליפות, אז אם כך, אז למה לא בא משיח? למה כבר אין גאולה? כי הצדיקים, לכל צדיק יש עד מקום מסוים. הוא התחיל להוציא אותנו, עוד לא הוציא אותנו בשלמות, הוא התחיל להוציא אותנו מהמקומות האלה, יעקב אבינו. וזה הסוד שבפרשה של אחרי זה, וישלח יעקב מלאכים, אז הסמך מם, ויבק ישימו, נגע בו בכף הירך, ובזה הוא נגע בנשמות ישראל, והתיקון לא שלם. התיקון עדיין לא שלם. הוא הוציא ופעל הרבה מאוד. הרבה הרבה מאוד הוא פעל בזה, אבל לא מבחינת שלם, וזה מה שרבנו אומר, גמרתי ואגמור, ניצחתי ואנצח. מה זה גמרתי ואגמור? באמת, פעלתי הרבה מאוד, רבנו כבר גילה, פעלתי הרבה מאוד, אבל לא בשלמות הגילוי של הגאולה. וכך זה כל אחד מהצדיקים שהיו במשך הדורות, הם פעלו עוד רובד, עוד רובד, ומעשה אבות סימן לבנים. אנחנו יכולים לראות אצל יעקב אבינו, איך הצדיק נלחם על כל נשמות ישראל. נראה זה בקצרה, אולי בשבוע הבא, נראה קצת יותר בזה. ההתחלה זה להוציא את הבת מלך. קודם כל מוצאים את הבת מלך מהארמון של הלא טוב. לכן 7 שנים עבדת עבור לאה ו7 שנים עבור רחל. מה זה 14 שנה האלה? 14 שנה האלה זה לתקן מי חטא אדם הראשון. שהנשמות התחייבו בירידה לקליפות. ואז הצדיק צריך לעבוד, לעבוד קשה מאוד, אצל הקליפה, כדי להוציא את הנשמות משם. אז זה 14 שנה שהוא עובד. כי 7 שנים הוא עבד, הוא חשב עבור רחל, וכמו שאנחנו יודעים, החליף את העניין של לאה, ומיד הוא התחתן עם לאה, שבוע אחרי זה כבר נתן לו את רחל, אבל אמר לו, בסדר, אני אתן לך את רחל, אני רואה שאתה אוהב את רחל, בסדר, אין בעיה, אבל אחרי זה תעבוד 7 שנים. אז הוא עבד 7 שנים לפני החתונה ו7 שנים אחרי החתונה. והיה לו שבוע הפסקה באמצע, 7 ברכות ליעקב אבינו. כי לבן קיים את ההלכה שחתן אסור לו לעבוד בזה. זה ברוך השם, את ההלכה הזאת הוא קיים. ניתן לו שבוע ימים לנוח. אז קודם כל הוציא אצי. אחר כך בהולדה של השבטים, זה בעצם השורש הראשון שיעקב, האבות, זה השורש של כלל עם ישראל. ומתחילים לגלות את הענפים. השורש הראשון של הענפים זה השבטים. זה 12 השבטים שכבר בהולדה וכולם מצד הקדושה, שזה הכוונה מיטתו של יעקב שלמה, שכל הבנים כבר מצד נשמות ישראל, מצד ענף הקדושה. לאחר מכן יעקב הוציא את כל נשמות ישראל. כתוב בספרים הקדושים, איפה אנחנו רואים שהוא הוציא את כולם? בסוד העקודים נקודים ברודים. הכבשים זה כבר היו נשמות ישראל. לכן כתוב במדרש כמה הדרים היה ליעקב אבינו 60 ריבו הדרים. 60 ריבו הדרים כנגד 60 ריבו יוצאי מצרים, שכל נשמות ישראל כבר היו בכבשים של יעקב אבינו. ויש סיפור ידוע מהישמח משה, היה אבי שושלת סאטמר, טייטלבום, טייטלבום. הישמח משה היה צדיק מאוד גדול, אז הוא כותב בהקדמה של הספרים שלו, אז הוא אומר שפעם יראו לו משמיים את כל הגלגולים שהיה בעולם, והוא יראו לו שהוא היה כבש אצל יעקב אבינו, אבל הוא היה מעשר. הוא היה המעשר של יעקב אבינו, והוא קיבל מכה בגב, כי איך מעשרים? לוקחים מקל עם צבע כדי לדעת מי המעשרות ונותנים מכה. אז הישמח משה כתב שהוא מרגיש את המכה, או זוכר את המכה שהוא קיבל מיעקב אבינו במעשר. אז אמרנו לפי זה,
מכאן רואים שמי שהיה מעשר אצל יעקב אבינו בכבשים, שהוא בא בזה, להיות בן אדם, הוא נהיה אדמור. המעשרות של יעקב אבינו זה הדבורים במשך הדורות, הצדיקים של הדורות, הבחינה הזאת. אז בזה יעקב אבינו למעשה הוציא את כולם. אספר סיפור, לפני שנים אמרנו את הנקודה הזאת בשיעור בקריאת ספר, ויש שם בקריאת ספר, מי שיודע, זה ברוך השם יש ליטאים, זה היה איזה ליטאי שהתקרב לברסלב. אז הוא שמע את השיעור הזה, היה לפני איזה 13-14 שנה. אז אתם יודעים, אני לא יודע אם אתם מכירים את הליטאים, אבל הם שומעים דבר, הם הולכים איתו עד הסוף. אמת, הם הולכים איתו עד הסוף, אין פשרות. הוא נסע איתנו באותו שנה, פעם ראשונה לאומן. בראש השנה הוא בא וסיפר לי שבערב ראש השנה לא היה הרבה אנשים על הציון, לפני כניסת החג, זה לא, היה שנים כאלה. אז הוא אומר, אמרתי שקודם כל צריך להיות כבש אצל הצדיק, אחר כך אפשר להיות בן אדם. אז הוא אומר, ירדתי על ארבע, אמרתי לרבנו, רבנו אני כבש שלך, עכשיו תעשה אותי בן אדם. אמרתי לו, זה רק ליטאי יכול לעשות את זה. זה העזות הקדושה של ליטאים. זה האמת, אז אני כבש. אז זה, יש עוד המשך שבסוד הפחים הקטנים, זה הניצוצות האחרונים של השמות של הדורות שלנו, שהם בסוד העקביים, זה הפחים הקטנים שכתוב בפרשת וישלח, ויעקב, היאבק איש עמו עד עלות השחר, אז רש"י כותב, מלמד שלו אבק מכפות רגליהם עד כיסא הכבוד. האבק מכפות רגליהם זה סוד הנשמות של הדור האחרון, זה נקרא הנשמות בסוד האבק של הדור האחרון, ויעקב אבינו גם על הנשמות האלה כבר נאבק. גם על הנשמות של הדור האחרון כבר יעקב אבינו נאבק כדי להעלות אותם מעמקי הקליפות, כדי להעלות אותם לכיסא הכבוד. כמו שאמרנו, זה מבחינת ניצחתי ואנצח גמרתי ואגמור, שהייתה פה פעולה מאוד מאוד גדולה של יעקב אבינו להוציא את כל הנשמות. ועיקר המלחמה של הצדיק זה ויאבק איש עמו עד עלות השחר. זה הנשמות של הדור האחרון, זה הכי קשה. אז רבנו, מה שרבנו אומר פה, שאדם מתעורר, שאדם נמצא במקומות המתונפים בבתי עבודה הזרה, הוא אבק בכפות רגליים, ויש גם בזוהר הקדוש כתוב למה הוא נקרא אבק, למה הנשמות האלה נקראות אבק, יש איזו סיבה למה הנשמות האלה נקראות אבק. והן מבצעות בכפות הרגליים, והצדיק נאבק עם הסמך מהם להעלות את הנשמות בסוד האבק עד כיסא הכבוד. וזה בעצם הערעורי תשובה שהצדיק נותן לנו בדור שלנו, זה הכל הערעורי תשובה. שאלנו, מאיפה אדם מתעורר? מה זה נקרא לעלות? לעלות זה כוונה כמובן ברוחניות, בדעת, להעיר לנו שיש אמונה, שיש את הקדוש ברוך הוא בעולם, במקום של השכחה הכי גדולה, במקום של השכחה הכי גדולה, להעיר לנו את הנקודה הזאת, זה הסוד של יעקב והצדיקים שנאבקים עם הסמך מהם. והמאבק שלהם זה מאבק נורא מאוד, אנחנו אין לנו מושגים בזה, כמה איסורים וכמה צער הם מקבלים על עצמם בנקודה הזאת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.